שבת, שבתון הוא לכם. זה יום הכיפורים, זה מה שנאמר בתורה, בחודש השביעי, בעשור לחודש השביעי הזה, יום הכיפורים. אז היום הזה מצוות עשה מן התורה לשבות בו, וגם יש איסור לא תעשה, לא תעשה בו כל מלאכה. האדם שעושה מלאכה ביום הכיפורים, אם עשה במזיד, חייב כרת. אם עשה בשוגג, חייב חטאת. בשונה משבת, שאם עשה מלאכה בזדון ביום השבת, חייב על זה סקילה. אבל ביום הכיפורים חייב על זה כרת. אז זה שכתוב במשנה, אין בין יום הכיפורים לשבת, אלא שזה זדונו בסקילה, וזה זדונו בכרת. כל מה שאסור בשבת לעשות אותו מן התורה, אסור ביום הכיפורים לעשות אותו מן התורה. כל מה שאסור מדרבנן, איסורי מוקצה וכו', גם ביום הכיפורים אסור לעשות. הווה אומר, יום הכיפורים דינו כדין שבת ולא כדין יום טוב. לא כמו שאר ימים טובים בתורה שמותר לעשות בהם מלאכת אוכל נפש וכיוצא, שם יום הכיפורים אסור בכל זה. דינו כדין שבת לגמרי. והאיסורים שאסורים בשבת בדרבנן, אסורים גם כביום הכיפורים בדרבנן. אסור לבשל ביום הכיפורים, לא בשביל היום עצמו לילדים, ולא בשביל מוצאי היום לצורך עצמו, אלא כל הדברים הללו אסורים ביום הכיפורים. הדבר היחיד שהיו נוהגים להתיר ביום הכיפורים, מה שכותב הרמב"ם בהלכה ג', לקנב את הירק ביום הכיפורים מן המנחה ולמעלה. לקנב, יש בזה כמה שיטות. יש אומרים לקנב, פירושו לחתוך. יש אומרים להוציא את העלים המעופשים, לא באופן שיש בורר, רק לסלק אותם, אלה שהם מלמעלה, אלה שמחוברים, תולש אותם ומסלק אותם, מכין את הירק לקראת הערב, כדי שיהיה לו מה לאכול במוצאי הצום, כדי שלא תהיה נפשו עגומה יותר מדי. הוא דואג מה הוא יאכל במוצאי הצום. אז לכן התירו לו דבר כזה לעשות. אבל מסיים הרמב״ם ואומר, כבר נהגו העם בשנער ובמערב, שלא יעשו אחד מכל אלו ביום הצום, אלא הרי הוא כשבת לכל דבריו. היו מפצעים אגוזים, מפרחים את הרימונים, עושים כל מיני הכנות קלות כאלה, ממנחה ולמעלה, אבל נהגו שגם את הדברים האלו שהתירו החכמים משום עוגמת נפש, קיבלו עליהם עם ישראל שלא עושים את הדברים האלה. בקיצור, דין יום הכיפורים כדין השבת לכל דבר. אז זה הגאון מווילנה מפרש את הפסוק, כתוב, אלו מועדי השם מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה בו כל מלאכה. התחיל במועדים, ועבר לדבר על שבת. אלה מועדי השם, ששת ימים תעבוד. מה, מה העניין זה לזה? אומר הגאון, לא מדברים כאן על ששת ימים של ימי השבוע, אלא שישה ימים שהם ימים טובים, שבהם מותר לעשות מלאכתך, איזה מלאכתך? מלאכת אוכל נפש. ויום השביעי, איזה יום השביעי זה? זה החג השביעי. שבת להשם, איזה חג זה? יום הכיפורים. מה הם שישה ימים שהם נקראים מועדים? יש לך יום טוב ראשון של פסח, ויום שביעי של פסח. יום טוב ראשון, יש יום של שבועות, חג השבועות. יש לך יום ראש השנה מן התורה, זה יום אחד. ויש לך יום ראשון של חג הסוכות, ויום שמיני עצרת. אלה מן התורה, ימים טובים שהם מן התורה, אלה לך שישה ימים. שהימים האלה, מה הדין שלהם? תעשה מלאכה. מותר לך לעשות מלאכת אוכל נפש. ויום השביעי זה יום הכיפורים, שבת להשם אלוקיך. דינו כדין שבת, תעשו בעשיית מלאכה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.